שלום, אני בית. מה זה? זה איש. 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 מה זאת? זאת אישה. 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 איש. אישה. מה זה? זה פר. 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 איש. אישה. פר. מה זאת? זאת פרה. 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 איש. אישה. פר. פרה. פר. טוב. אישה. טוב. פרה. טוב. איש. יפה. מה זה? זה סוס. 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 מה זה? זה חמור. חמור. זה חמור. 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 סוס. חמור. מה זה? זה כבש. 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 סוס. חמור. כבש. מה זאת? זאת עז. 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 זאת עז. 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 סוס. חמור. כבש. עז. עז. כבש? טוב. סוס? לא, זה חמור. סוס? טוב. עז? טוב. חמור? יפה. סוס גדול? טוב.
הכבש גדול? יפה. טוב. פרה גדולה. פרה גדולה. פרה קטנה. פרה קטנה. פרה גדולה. פרה קטנה. עז קטנה. עז קטנה. עז גדולה. עז גדולה. עז קטנה. עז גדולה. אישה קטנה. אישה קטנה. אישה קטנה. אישה גדולה. אישה גדולה. אישה קטנה. אישה גדולה. איש גדול. איש גדול. הפרה הקטנה. טוב. הפרה הגדולה. יפה. אישה הקטנה. טוב. העז הגדולה. לא, זאת עז קטנה. טוב מאוד. האישה הגדולה. האיש הגדול. איש גדול. איש גדול. סוס גדול. סוס גדול. סוס גדול. סוס. הסוס הזה גדול. הסוס הזה גדול. הסוס הזה גדול. הפרה הזאת קטנה. הפרה הזאת קטנה. הפרה הזאת גדולה. הפרה הזאת גדולה. הכבש הזה גדול. הכבש הזה קטון. האישה הזאת קטנה. האישה הזאת קטנה. שלום. Hey everyone, if you enjoyed this, don't forget to like, leave a comment, and subscribe. It really helps a lot. Thanks for being here, and I'll see you in the next one.